אופיר, גם בגלל שאלה חוקי הפורמט וגם בגלל שאתה מדבר בקליפורניה, אני מניח שאתה תומך בקמלה האריס, כמה מילים בעניין הזה? כן, אני תומך בקמלה האריס. לפני מספר שבועות, יחד עם כמה חברים נוספים, הקמנו קבוצה שנקראת Israeli American for Kamala, ישראלי אמריקאים לקמלה. אני קודם כל תומך בקמלה כי בן אדם מוכשר, ישר, שיעבוד בשביל הכלל. היא לא אנסה אף אחד, היא לא מעורבת במשפטים פליליים ואזרחיים, הייתה סנטורית ופרקליטת מדינה בקליפורניה, שבמדינה של 40 מיליון תושבים, למי שלא מכיר סדר גודל, לדין ארגוני פשע. באופן כללי אני מאוד שותף לערכים שלה, חופש ממצוקה כלכלית, חלום אמריקאי שייך לכולם, חופש נשים, חופש מאיום מכלי נשק, השקעה באנרגיה נקייה, אבל יותר מהכל, כאילו, כבר שנים אני עובד לטובת ישראל לארצות הברית, ולדעתי לא רק שזה מסוכן שטראמפ ייבחר, גם כיהודי וגם כישראלי, אני חושב שכל מי שהוא פרו-ישראלי חייב להתנגד לבחירה של טראמפ. רק לחשוב על ביידן והריס תומכים בישראל אחרי אוקטובר 7, נותן לי רק עוד ועוד אוויר להסביר למה צריך לתמוך בקמלה. ואתה אומר, זה מעל הכל, כלומר, אתה מקום מושבך בארצות הברית, אתה חי בארצות הברית, העברת את חייך לשם, ואתה אומר עדיין, השיקול הישראלי, האינטרס הישראלי, הוא מה שמניע אותך בבחירות האלה, בהצבעה הזו? אני כבר שנתיים תומך לא מעט לשמור על הדמוקרטיה בישראל, והדמוקרטיה בארצות הברית היא על סף קריסה גם כן. אני מאוד מקווה שאחרי הבחירות של שבוע הבא לפחות דמוקרטיה אחת תשרוד, ואני יודע שכאילו כשהדמוקרטיה בארצות הברית תהיה חזקה ובטוחה, זה גם ישפיע על כל העולם ומן הסתם על ישראל. במיוחד אחרי אוקטובר 7 שאנחנו רואים את ציר הרשע של רוסיה, איראן, צפון קוריאה, עובדים ביחד ומסתכלים על מישהו כמו ג'יי.די ונס שהקייס בחצי שנה את העזרה לישראל כי לא התאים לו העזרה יחד עם אוקראינה. אז אני יודע כמה קשה מאוד יהיה לסמוך על הממשל של טראמפ וג'יי.די ונס. אחד, כשטראמפ אומר America first ו-Make America Great Again, אנחנו שומעים אותו מדבר, כלומר, להכחיש את מה שהוא אומר לא קשור לתקשורת, זה עניין של התכחשות. אבל כשהוא מדבר אמריקה פרסט, כשהוא מדבר על לא כמו שתקרא, תומך בפוטין ולא באוקראינה, כשהוא מדבר על להרוס את נאטו, כל הדברים האלה זה לא דברים שאני אמרתי, זה דברים שהוא אמר, ולא התקשורת היוותה אותם, אלא דברים שפשוט הוא אומר בעצמו. דבר שני, הנושא של אנטישמיות, כמובן שיש אנטישמים מימין ומשמאל, אבל בעוד שקמלה הרחיקה מעצמה את כל האנטישמים ב-DNC, אנחנו רק לפני יומיים חווינו את המופע האימים במדיסון סקוואר גארדן של אנטישמים ושונאי מהגרים. אז הפחד הוא אמיתי. כשיש מנהיג שתומך, שקורא למהגרים זבל וקורא לדברים בשמות כאלה, זה ישר בסוף מגיע ליהודים. לא לדבר על זה שהוא עמד ונאם בעל הכנס של ה-Israeli American for Israeli American Council ואמר ש-If I lose, I'll blame the Jews.